M O N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know my ABC. This time I'm choosing D. איפה בובה, אילי? איפה הבובה שלך? את שמה אותה לישון? שימי את הבובה לישון. בואי תשימי את הבובה לישון. לילה טוב, בובה. הנה Who was a bucket? כרית. Who was a bucket? עכשיו כרית. You was the mommy tapo. כן, בובה תיכנס למיטה שם. שימי לה, נכון, שימי כרית. Po. כן. וסדין. This is D. נכון. This is D. זה סדין, נכון, אילי, זה סדין. This is smicha. וזה שמיכה, כל הכבוד. Booba. נכון. In the booba. עכשיו בובה. כן. תכניסי את הבובה למיטה. כן. ועכשיו שימי לה תשמיכה ותשאירי לה נומי נומי. כן, כדי שהיא תלך לישון. כן. This one to boo. גם זה. עכשיו תשימי לה את השמיכה ותשאירי לה. Boo is me. כן. עכשיו תשאירי לה נומי נומי. תשאירי. תשאירי לה נומי נומי. I know. As a bucket. קודם תשימי לה שמיכה, אוקיי, ואז תשאירי לה. יופי. נו, תשאירי. נומי. תשאירי לי. ילדתי. נומי. תשאירי עם אבא. נומיני. אבא הלך לעבודה. יביא לאלי מתנה.